מהן גזענות ואפליה ואיך מתמודדים איתן? מהן בכלל זכויות האדם? איך חינוך יכול להפוך את דור העתיד לדור סובלני ומקבל יותר את האחר בחברה? על כל אלה ונושאים נוספים ניתן היה ללמוד בכנס שערכה הסתדרות המורים במשך יומיים. הנורמות המוסריות של הדור הבא תלויות קודם כל באנשי החינוך, ובעיקר באנשי החינוך האלה שמסורים לרעיון של כבוד האדם ושל מאבק בגזענות. היו אלו יומיים עמוסים בידע ונתונים חדשים, כמו גם בדרכים יישומיות להתמודדות עם אפליה, גזענות ואלימות. כל מפגש במסגרת הזאת פותח עוד אופקים ונותן עוד ידיעות. התובנות שהם מקבלים בהשתלמויות והכלים שהם לא פחות חשובים מסדיקים את הפעילות שלנו. למורים שלא זכו להגיע לכנס, אספנו כמה כותרות. דוקטור יעל רונן הרצתה על בעיית הפליטים בארץ ובעולם ועל החוקים הבינלאומיים לשמירת זכויות האדם, להם אנחנו מחויבים. חשוב לי להבהיר שיש כללי משחק שמסגרתם צריך לפעול, וכללי המשחק האלה הם דיני זכויות האדם, והחשיבות של זכויות האדם זה להגן על החלש מפני החזק. ליאור הישראלי הציגה למורים את מודל ורצל לחינוך לסובלנות. ניסיתי לתת להם כלי לחינוך לסובלנות, לערעור סטריאוטיפים ודעות קדומות, גם להסביר שזה אפשרי, גם קצת לנקות את הרגשי האשמה שתמיד יש לנו, כי כולנו נשאים של דעות קדומות ושל סטריאוטיפים. מה שאני לומד מזה שהעולם שתק כשרצחו אותנו, זה שאני לא מוכן להיות כמוהו. השואה כאמצעי חינוכי נגד גזענות, אריה ברנע העלה מחשבות ושאלות בנושא. נילי ורדי ממכון אדלר הציגה למורים שיטה לניהול רגשות כדי למנוע אלימות. ברגע שיש לאדם יכולת להביע את עצמו, יכולת לדבר בשפה רגשית, יש לו יכולת קודם כל להבין את עצמו. את הכנס ערך דוקטור אברהם רוחלי, יושב ראש עמותת המחנכים למלחמה בגזענות ובאנטישמיות, שמקדיש את חייו לנושא ללא כל תמורה. נראה היה שהמורים יצאו עם מטען וחומר רב למחשבה. חומר מעניין, חומר מרתק, על הסובלנות, על הגזענות, על האנטישמיות. ניתנו לי כאן כלים שאני יכולה גם להפעיל בכיתה, כמו למשל קריקטורות, התמודדויות מול סטריאוטיפים שונים. המשימה העיקרית היא המשימה של המורה, המחנך, שנמצא בתוך חדר הכיתה, לא כל כך בשאלה איך הוא מעניש את המפלה לרעה או את המקלל, שזה חלק מהעבודה החינוכית, אלא איזו דוגמה אישית הוא מציב של יחס של כבוד לכל אדם.